הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, בפרשת שמות, שיעור למתחילים, עמודים מ' ג', מ' ד' ומ' ה'. אנחנו נמצאים בעוד תקופה למד ג', בהמשך המאמר על ביאת המשיח. למדנו כבר שלושה שיעורים במאמר הזה, למד את השיעור של היום, ועוד שיעור אחד. בזה נסיים את המאמר, כשהמאמר הזה הראה לנו בשיעור הראשון את ההתחלה והמקדימים לביאת המשיח, לאחר מכן למדנו בשיעור השני את מדרגת נשמה וחיה, ובשיעור של אתמול למדנו את מדרגת יחידה שמקבל המשיח. ג' המדרגות הללו של נשמה חיה יחידה, הם הגדלות שאותה מקבל המשיח, שיש בית מיני גדלויות, גדלות הנשמה, גדלות החיה וגדלות היחידה, כאשר גדלות היחידה היא השיא של המשיח, שאז ממנו תהיינה קיבוץ גלויות וצריך לעבור לאלף השמיני. לפני שעוברים לאותו אלף שמיני, תשיעי ועשירי, שהם כבר צריכים, צריך כבר שלא יהיה עולם הזה, לפני כן, קם רבי שיבון בלימוד של היום, ואומר לבנו רבי אלעזר, אומר לו בני אלעזר, כל אלו הדברים תמצא בסוד, 32 שבילי החוכמה של השם הקדוש. וכל עוד שניסים אלו לא יתעוררו בעולם, לא יהיה נשלם סוד השם הקדוש, ולא תתעורר רעב. עושה פה רבי שמעון בר יוחאי מעבר נפלא מהלימוד על המשיח ללימוד על נפש האדם. ואומר, את כל מה שלמדנו, תלמד מצד האהבה. איך ללמוד את זה מצד האהבה? ומסביר לו את המבוא והדרך, להסביר את הסוד העצום והגדול הזה, מתוך הפסוק, השבעתי אתכן בנות ירושלים, בצבקות ובעיילות השדה, אם תאירו ואם תעוררו את האהבה, עד שתחפץ. ועל כך בא ואומר, לרבי אלעזר ורבי אבא שישבו לפניו, קומו, סליחה, כן, אומר להם לקום, שהם ישבו לפניו, כדי לגלות להם את הסוד הגדול, אומר, אני צריך לגלות עכשיו דבר שלא התגלה עד כה. מה הגילוי הגדול? אומר כך, ישנם בפסוק, השם אלוקנו, ועלונו אדונים זולתך, לבד בך נזכיר שמך. אומר, יש פה איזושהי מציאות של שליטה של העליונים על התחתונים. בעם ישראל, השליטה צריכה להיות של השם אלוקנו. אבל אם אנחנו הולכים באופן לא ראוי, אז יש אדונים אחרים ששולטים עלינו. כמו עבדים, לקוחות, העולם הזה, כוכבים, מזלות, כסף, כבוד וכדומה, תאוות, הם שולטים עלינו. אבל ככה לא יכולה להיות אהבה. אהבה יכולה להיות רק אם השם אלוקנו שולט עלינו. הוא המנהיג אותנו. מי זה השם אלוקנו? זכר ונקבה. השם, י' ק' ו' ק', זה צד הזכר, צד החסד, שממנו עיקר אהבה. אבל צריך את הגבולים שבו מתבטא אותו חסד עליון. והגבולים האלה נקרא אלוקנו. אבל אם האדם רוצה שזה יתרחש, הוא צריך שיהיה חיבור אישה בבעלה. חיבור הלב, שזה למד בית התיבות, בנשמה. כי הרי כל המוכין שמקבל שם אלוקים, שזה בינה, צריך להתקבל מהזכר, מהיוד. כי יש יוד קי ואב קי, והבינה היא העיר ראשונה. העיר ראשונה הזאת היא בית ראשון שנחרב. למה הוא נחרב? כי היה פירוד שלא קיבלה את ההערה מהיוד. אומרים כך, כל האהבה תלויה בכך שהשליטה תהיה של חוכמה ובינה. שהשליטה תהיה בחיבור בין הלב לבין הנשמה. שלא יהיה לב שעובד לבדו. כי החורבן הגדול הוא שהלב עובד לבדו. גלות בבל הייתה גלות של חוסר אמונה. חוסר אמונה מתבטא בכך שאדם לא מאמין למחשבת הקדושה. ואז המחשבה נפרדת מהלב, והלב רוצה לפעול לבד. ואז בבל שולט על הרצון של האדם, לא חס ושלום, אומר רבי שמעון בר יוחאי, שלא לחשוב חס ושלום, שבבל שולט על היוד, או על הגימל ראשונות דבינה, שמשם צריכה להיות ההערה למלכות, ללב. אלא היא שולטת דווקא על הלב.
לא על המוח, שלא יצטל הלב. והיא גורמת ללב לרצות דברים אחרים, ולא את ההתקשרות למוח. ואז נוצרת הפרדה גדולה מאוד. ולכן האדם, אם הוא רוצה לעשות את התיקון, הוא צריך להחזיר את השליטה של השם אלוקנו. דהיינו, לקבל את הרעיון של האהבה, את הרעיון של היחד, את הרעיון של הקשר. זה מה שיכול להציל. אבל, אומר שלא להתבלבל. כל הרעיון של הקשר זה ביאת משיח. זאת האהבה הגדולה שלה אנחנו מצפים. כאשר זאת תגיע, אז תוכל להיות תקומה לעם ישראל, ולא ישלטו בנו גויים. כל הגלות של עין שנים, היא באה מהמדרגה הזאת שהיה ניתוק בין הרצון, בין ההצמדות האמונית, לכך שאת התענוג מקבלים מהקשר מהבורא יתברך. ואנחנו מבקשים את התענוג הזה בניתוק מהבורא, כי אפשר לכאורה להשיג אותו באופן מיידי, כמו לגרד בפצע, ויש תענוג בלגרד בפצע. וזו הנקודה הקריטית, איך אתה אוהב. אם אתה מאיר את האהבה לפני שתחפץ, לפני שכל מה שאתה רוצה שהאהבה תבוא מצד הקשר לבורא יתברך, ואתה רוצה את האהבה במקום אחר, זאת הבעיה. שמה שים את הניקוד של התיקון שלך. תלמד את עצמך ליהנות מהאמת, והאמת שיש בורא בעולם, ודרכו אתה צריך, תחכה קשר איתו, אתה צריך ליהנות, ולא מהרצונות הפרטיים שלך לעצמך. זאת הנקודה הקריטית של התיקון. הגלות היא שאתה רוצה להפריד את הלב מהנשמה, וליהנות מהלב לבדו. והתיקון הוא שתחזיר, תרים את השכינה מהאפר, שהשכינה לא תהנה מהאפר, מהרצון לקבל, בהמנת לקבל, שזה שכינת בגלותה, אלא שתתחבר במעלה, דיינו, הקדוש ברוך הוא, ומשם תקבל את תזונתה, וממלא תשפיע כך לכל לשמות צדיקים שהם פרטיה. בעזרת השם, שתזכה לגאולה הזאת, ונצטרך בשיעור הבא לסיים את המאמר ולראות איך צמצום ב', איך התיקון הזה של המשיח נוגע גם לעבודה כמעט היומיומית שלנו, שאנחנו צריכים לעשות, ועיקר להגיע לתענוג דקדושה. לשם הלב צריך להיות מכוון. איך אני נהנה בחיי? תאמר לי מהי הנאתך, ואומר לך מי אתה. עד כאן היום, תודה רבה.